אז הגשנו תלונה, הגשנו, וכלום. שום דבר לא קורה. אז עכשיו זה שמה, ומחר זה פה. כי את הקו הירוק, תשאלו באיזה ילד על הקו הירוק, הוא יודע על הקו הירוק? מה, כמה ילדים? לא יודעים על הקו הירוק, לא יודעים כלום. אז כל מה שקורה שם יקרה פה, שיהיה ברור. לא נברח מזה, חבר'ה. לא נברח מזה. ומי שרוצה לברוח מזה, שיקח כרטיס טיסה. עד שלא תבינו שהכיוון